كافي الله دون خزاك في عميتي من خفي كافي الله دون إن كنوش كنوش كي موتغا في إن صورك يلا هينو كي مي إلو ها في بال أدي أروني و مي صور زولاتي إلو هينو إن كيلو هينو إن كارو هينو إن كما كينو إن كما كينو إن كما كينو إن كما كينو مي كما كينو نو دلو نو هينو نو دلو نو هينو نو دلو هينو نو دلو مشينو برخ هينو برخ هينو برخ هينو برخ هينو בזמן שבית המקדש קיים, כאשר ציווית אותם אגב משה לוויח, ככתוב בתורתך. אני אומר אדוני משה, קח לך סמים נטף. ושחלת וחל בנה שמים ולבנה זכה בן בבניה ועשית אותה כתורת רוקח מעשה רוקח ממוח תור קודש ושחקת מהדג וזאת ועל נעדות באוכל מועד אשר יהיו את החשם הקודש קדשים תהיה לכם ונאמר מגדיר עליו ארון וכתר עצמים בבוקר ובוקר בזיבות הנרות הקטנה ובהערות ארון את הנרות בין הבאים הקטנה כתורת אמינו להיות ולא לדורות השם תנות העולם פתאום התור כיצד שלוש מאות ושישים ושמונה מנים היו בה שלוש מאות ושישים וחמישה גמל יהיו לחמה מלא בכל יום מחציתו בבוקר ומחציתו בערב ושלושה מאים יתרם שבהם מכניס כהן גדול ונותר בהם מלוך ופניו ביום הכיפורים ומחזיר עליה מכתשת בערב יום הכיפורים כדי לקיים מצווה דקה מן הדקה ואחד עשר וסמנים היו ואלוהן הצורי והציפורי מאחל בנה הלבונה משקל 70-70 על אמור וקציעה ושיבולת נרת וחרקום משקל 16-16 מלא הקוש, נמסר, כנפל, שלושה, כנמון, תינה, שישה בורית, קר, שינה, תשע, כבין, יין, כף, ריסין, צין, תלת, וכבין, תלתה ואם לא מצאים, גם ריסין, מביך, מרחי, וריאן, עתיק מלסרית, רובה, מלא השעת, גול שלו ובין הסן הבבלי אומר, עקיף, עתר, דין, גול שהיא אם נתן בעדי ואשפסה להבין מכיר סר אחד בכל עצמם מלא אחד יעמידה רבן שמעון בן גמליאל אומר הצורי אינו אלא שרח נוטף מיציאה כתף בורית קר שינה למה היא באה כדי שפות בו את הציפורן כדי שתהנה אין כרצין למה הוא בא כדי לשפות בו את הציפורן כדי שהעזר בהלום ורגעים יחילה אלא שאין מכניסים מרגעים המקדש מפני הכבוד תגידי שנתן אומר כשהוא שוכר גמר הדגדי בדי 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 אדוני תמר שם ויהו אדוני שם ויהו בקוינו אשיבנו אדוני אלו שם ואדוני שבנו כגדה ברוון אדוני מיכד יבדו ושלעים כי מן המשלים גבוני יותר דבי היה כל שני הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן העולם הדה שנימן הלכות עולמות נקר לכות אלו הלכות אמר רבי אלעזר אמר רבי חנינה תם מיני חם עם מרבי משלום בעולם שנאמר פה בנייך לאורי אדוני ורב שלום בנייך אל תגיד לי גם להגיד שלום בחדר שלמה באלמנותייך למען החי ונאי אתה ברנה שלמה למען מיתר ואינו רק שתבלך וריבן יבונך שלום על ישראל שלום רב לבית הולך ואינו רק שלום על דרי עוד ומתן על דרי יבונך אדמה בשלום עדיין לא לשבח לנקות כדי לא יוצא ראשית שלו עשנו כי הרסות לא שמח בשבוע לבא שעושה מוגיד להם כבר אין כל הראשי שלום נבש השם ישלח מהל רגע שפגל רשיח אנחנו קודם שתח ומיידים לפני מלא מחיים לך אם אתה נמדו חושי כל מיני שמיים יהיו את הארץ מושב יקרו בשמיים עם האורי יד את השם המגבים אל אביב ובאוהן אוהן אלו את אבת מוקיר אבת נוסר ובשלות גת גבי שלו ישראל לבך כי אלוהי אם יש מגיע אין זה גל כי זה גל במדר אל הילד ירש את הילד ותרס לך אבל גלולי מן הארץ וחלינו בדרך ויצגן אלה ומלו שעדה וחורי מזה יגו ראשונה אך נצחה כשר יצקירו ילפי שלבל כאילו הדרוע קוברת שכו פרשן לבנך אין לי חשבות שכר יקרתינו וקרחו עומר ותכה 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 כי אמר חושך לי עומר תיבוק וכתוב במצח ואני מכוון
يا مرحبا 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 ي